הזה הופך יותר ויותר שכיח. אתרים בני מאות שנים עוברים טיפול. לא סתם טיפול, השחתה. השלט בכניסה לאתר תל קדש בגליל העליון מספר את הסיפור. אלמונים ניסו לגייר את המקדש הרומי ולהפוך אותו לקבר דבורה הנביאה. כך נכתב על השלט. זה סרקופג, ארון קבורה זוגי, התקופה הרומית, מסוטט להפלי עם תבליטים ודמויות. מעולם לא נחפר, דרך אגב היה חשוף מאז ומתמיד על פני השטח. אבל זה רומי. זה רומי. צבע את שלושת הסרקופגים המדהימים שיש פה בכחול. השחית אותם. לא מדובר פה רק על פגיעה ויזואלית, אלא גם פגיעה באבן. אנחנו נוטים לחשוב שהאבנים זה משהו דומם ונצחי, אבל למעשה זה ממש סוג של משהו שחי ויכול גם להתבלות ולהתפורר. הוונדליזם מתרחש זו הפעם השנייה באתר העתיקות הזה שסמוך לגבול לבנון. אני זוכר את היום שישי בבוקר, לפנות בוקר, כבר קיבלתי עשרות טלפונים עד השעה 10 בבוקר על זה שרואים מהכביש פה את הסרקופגים. הגעתי, קיבלתי סיוע ממשטרה, תסכול גדול, אבל בסוף אנחנו צריכים להיות אופטימיים. ואם למישהו יש ספק בקשר לזהות הצבעים וכוונותיהם, אז הביטו בשלטים שבמקום. שלטי ההסבר שמספרים את סיפורו של האתר, מהם נמחק כל זכר למה שאינו יהודי, ורק מה שמכשיר במרכאות את המקום ומתאים לנרטיב היהודי נותר על כנו. האימפריה הרומית והפיניקית נמחקו בהינף מכחול. אתה מבין את הרציונל? מי עושה את זה ולמה? אני לא יודע מי עושה את זה. מבחינתי זה אלמוני שהחליט להביע את דעתו ואת מחשבתו על המקום, לשים את החותם שלו על משהו שלא לא שייך לנו. זה פה מדורות. יש בו גם בעיה מוסרית. הייתי קורא לזה אהבה של אבן וכמעט אינוס האבן. אני הופך אותה לאתר קדוש או לציון קבר ומכריח את הממצא הארכיאולוגי להיות מה שאני רוצה שהוא יהיה. מתברר שמדובר בתופעה שהולכת ומתרחבת בעת האחרונה. המשטרה הצליחה לעצור כמה אנשים שנתפסו באתרים עם צבע כחול ומברשת במטרה לייהד אותם, גם אם העובדות לא תמיד מסתדרות עם הסיפור. יש פה הקשר, בוא נגיד, ישראלי / יהודי מאוחר יותר, אבל יש פער מאוד גדול בין העתיקות שמייחסים אותם לכאורה לדבורה, ברק ויעל, שהם מתקופת המקרא, זה 112 לפני הספירה, לעומת התקופה הרומית, שזה 100 הראשונה שנייה לספירה. אז יש פה 1,000 שנה של פער, ואי אפשר לגשר על זה ולטעון שהאבנים מהתקופה הרומית מתקשרות לסיפור מתקופת המקרא. אז מנסים לספר את הסיפור מחדש. כן, כן. לכפות אותו, אם תרצה, על האבנים. כואב לי באופן אישי על ההתנהגות, על החוסר הבנה, על החוסר תרבות, אפשר לקרוא לזה, על משהו אלים כזה, לנכס את הדעה שלך על משהו שקיים של כולם. כך נראית חורבת שפע ליד מירון אחרי טיפול דומה. והנה קיסריה שאין כל ספק שהיא איננה אתר ארכיאולוגי יהודי, אלא דווקא חשובה לעולם הנוצרי. בעתיקות בית שען הרומית, שגם היא זכתה לביקור של מי שמנסים לספר סיפור שונה ממה שקרה כאן. אתה רואה איזושהי עלייה בהשחתות מהסוג הזה? לצערי כן. אנחנו ממש רואים התגברות של הדבר. אנחנו רואים את זה יותר מסודר, יותר ממוסד. כלומר, צביעה בכחול, חריטה, פלקות, שמות, ציטוטים מהמקרא וכו'. וזה תוקף יותר ויותר עתיקות. תום חודשים ארוכים של בדיקות נמצא החומר המתאים שיכול להסתיר את הצבע מבלי לפגוע באבן העתיקה. בכמה דקות של צביעה סידרו המשחיתים עבודה קשה. על כל ארון קבורה עתיק כזה יצטרך יונתן לעבוד לפחות יומיים. בואו נחשוב איך אנחנו בעצם מציבים את המצלמה שתתפוס לנו כל מי שנכנס. צריך להסליק אותה גם טוב שלא יראו. מכיוון שכולם מבינים שהסרת הצבע עלולה להזמין לכאן שוב את הצבעים העבריינים, הוחלט להציב מצלמות מעקב באתרים שונים. אולי זה מה שיסייע לעצור את התופעה. בעצם זה מעין כלי שובר שוויון שנכנס בשנים האחרונות. אנחנו רוצים לדעת מי מגיע, מה עושה. אני מקווה שזה ייצור הרתעה. השקענו פה באתר הזה כמה מיליונים רק כדי שיהיה מונגש. ועכשיו עם המקרה של הוונדליזם, השקענו פה עשרות אלפי שקלים במצלמות וחומרים, והמכונת קיטור הזאת שראינו, קנו במיוחד בשבילה.
הכנס על השחטת עתיקות מסתכם בכמה מאות שקלים. לא משהו שירתיע את מי שמבקש לעצב את התודעה ולשכנע אותנו שזו לא רק ארצו של העם הנבחר, אלא שכל אבן כאן היא באמת ובתמים נחלת אבות, גם אם סיטט אותה פיניקי או רומאי לפני מאות שנים.